וכיתים קרו ממכר, לעמיתך אוקנו מיד, עמיתך אל תונו איש את אחיו. במספר שנים אחר היובל תקנה מעד עמיתך, במספר שני תבואות ימכור לך לפי רוב השנים תרבה מקנתו, ולפי מעוד השנים תמעיט מקנתו, כי מספר תבואות הוא מוכר לך. ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח.